גמגם, שבו נגיד בנק ישראל פשוט גמגם אל מול השאלות שלך, ועכשיו אני רואה את הרעיון הממש מכפיש הזה, שפשוט... אבל אולי אין לו שיניים, אולי מפקח על הבנקים. הוא כותב שם, הוא כותב בדוח שלו, שהרפורמה המשפטית פשוט מפרקת את הכלכלה הישראלית, אין מילים אחרות, כשהוא כותב את זה. ועכשיו הוא אומר, אני לא רואה שזה משפיע. יש הבדל בין המילה הכתובה לבין המילה הנאמרת. פשוט הוא יודע, אני אגיד את זה במילים הכי בוטות, הוא יודע שהוא משקר, הוא יודע שהוא פוגע בכלכלה הישראלית, אבל הוא יודע עוד דבר אחד, שהדלתות המסתובבות שאמורות לתת לו בעוד חודש חודשיים, שהוא מסיים את תפקידו, את התפקיד הבא שלו, לו ולנגיד בנק ישראל, והם יודעים שהם משחקים במשחק שהוא משחק פוליטי. צר לי להגיד את זה אחרי השבוע הזה. אגב, כולם, מפקח כל... יכול לחזור להיות בתפקיד בכיר בתוך מערכת הבנקאות שהוא מסיים את תפקידו, צריך להגיד את זה, וראינו כבר מפקחים שהלכו לשם, אחרים. והם צריכים גם לשמור עלינו על הכוחות, מפני העיניים הגדולות, נגיד ומי בזהירות. ומי הממנה במערכות הבנקאיות בישראל שאין להם גרעין שליטה? בית המשפט. בית המשפט הוא השופט שממנה את הנציגים שלהם שם. אני חושב... שהאנשים האלה הם אנשים פוליטיים, גם העלאת הריבית דרך אגב, אתמול של הנגיד, היא העלאה פוליטית. עד אתמול לא העזתי להגיד דבר כזה ולחשוב כך. ה-0.25 שהוא העלה אתמול הם מזווית פוליטית, הגמגום של הנגיד, הדברים המבישים של המפקח על הבנקים, אם אנחנו רוצים להבין מי פוגע בכלכלת ישראל, השניים האלה פוגעים בכלכלת ישראל. הוא פשוט לא אמר אמת. הוא כתב א' ודיבר ב'.